תמיד עכשיו זה מאושר, אבל זה אין בעיה. אבל יש... כן, אנחנו הופתענו לגלות במהלך הדיון שבבקשת המעצר, השנים שמייחסים לו בבקשת המעצר זה בין 2003 ל-2006, בשנים האלה הוא נשפט וריצה עונש ומרצה היום עונש, גם בגין עבירות של ראש ארגון פשע ועבירות סמים בבלגיה ובארצות הברית, כך שבהחלט קמה פה טענה של סיכון כפול, שלא ניתן לשפוט אדם ולעצור אדם שוב על אותן עבירות. ייתכן ויש עבירות נוספות שבעניין הזה אין מחלוקת שאפשר לעצור אדם על בסיס ראיות, אבל על עבירות האלה אנחנו סבורים שגם כראש ארגון פשע, גם בעבירות סמים, דברים שהוא נשפט, דברים ממוחזרים, ואנחנו נטען טענות בנושא הזה בבוא היום. כפי שהבנתם, בית המשפט כרגע לא רצה להיכנס לטיעון הזה, אבל בהחלט אנחנו זורים שנגרם פה פגם, עיוות דין, במיוחד כאשר מדובר במי שמרצה היום עונש, שאותו חוקרים בדיוק על אותן עבירות שהוא ביצע בבלגיה ובארצות הברית. לפסטיבלים תקשורתיים אנחנו כבר התרגלנו. העיתוי, התזמון של ביצוע המעצר די מובן לאור האירועים האחרונים שפקדו את המשטרה ועדיין פוקדים אותם. השאלה היא, בסופו של יום, מה יישאר מכל מצעד המעצרים הללו? האם יישאר דבר? מקרים אחרים, אבי רוחן שוחרר ללא כחל וסרק, ואנחנו סמוכים ובטוחים שגם במקרה הזה, בסופו של יום, הוא ישוחרר. אני לא מכיר. אחרי מוצחות. זה סיכון מוצחות.